יש משהו בפרשה, פרשת חוקת, שפשוט כשקוראים אותו, מאיר לכם את העיניים. ממש מאיר את העיניים. יש פסוק שנשמע אולי הכי מוזר בתורה. את ואב בסופה ואת הנחלים ארנון. מה זה? יש פירושים בגמרא, ותשמעו מה רש"י אומר. משהו יפה, מדהים, אבל מוקשה. אומר רש"י, את ואב בסופה, זה הכוונה, מה שהשם הניסים שעשה לנו בים סוף, ואת הנחלים ארנון. הניסים שנעשו בנחל ארנון. רק אתם יודעים מה ההבדל בין שניהם? שמה שהיה בים סוף זה הדבר הכי גלוי שבעולם. אתה עומד מול ים סוף, הים נקרע, אין דבר כזה בגלובוס לאלפי שנים, ואתה עובר בתוכו, והמצרים תורים בתוכו, מה יותר? וכל אחד אומר, זה אלי והנביאו. שבחה על הים, רואה מה שאף אחד לא ראה, מה שלא היה יחזקאל. הכי גבוה בעולם, זה נס קריעת ים סוף. מה זה נס שהיה בנחלים בארנון? הכי הפוך. שם זה דבר שאף אחד לא רואה. אף אחד לא היה נוכח שהנס קורה. מה שקרה שם, שבמקום שהיה שם הצוק תלול מימין ומשמאל, מכינים האמורים מערב לעם ישראל. עם ישראל צריך לעבור במעבר הזה, שהוא מעבר הכרחי, והם מכינים לו שם מלכודת, הם למעלה, עם ישראל למטה. הם כך חושבים לחסל את הבעיה ששמה עם ישראל. עם ישראל לא מודע למערב שמכינים לו, והוא מתקרב לארץ ישראל, ואז הקדוש ברוך הוא עושה נס, כולנו מכירים, זה אזור השבר הסורי-אפריקני, מקום מועד לתזוזות. ההר זז, שני החלקים של ההר נדבקים זה לזה, וכל המערבים נקברים בפנים. כל העורבים מתים, מתרסקים. עכשיו יהיו שם כנראה הרבה, ולא סתם הרבה, הרבה מאוד. ועם ישראל מרגיש קצת רעידת אדמה, לא יודע מה קרה. טוב, קורה. שבר סורי-אפריקני, האדמה פה רועדת. לא יודע, אולי אפילו יש להם קצת תלונות, אי אפשר לדעת. והם קמים בבוקר, וכמו שכולכם יודעים, בערה של מרים היא הבאר שמהמנה כולם מסתפקים מים, היא באר שמפיקה מאות קובים של מים כל שעה. אבל הבאר הזאת פתאום מפיקה מאות קובים של מים, לא נקיים כמו תמיד, לא צלולים כמו תמיד, אחורים, מלאים דם, אפשר לשתות אותם. אנשים באים קמים בבוקר עם הכלים להביא מים מהבאר לאוהל, המים לא רואים לשתייה. מתחילים לכעוס, אולי התעצבן, מה קרה פה? רגע, אולי זה קשור לאדמה שרעדה? מה זה קשור לאדמה של רעדה? הנה, יש פה חתיכות של... מסתכלים בתוך המים, מתבוננים, שואלים, מבררים. בא מישהו אומר, רגע, רגע, בוודאי, פה היה הר, פה ההרים התחברו, פה הייתה רצת אדמה. מקבצים מידע, מסתבר להם גודל הנס שנעשה להם. נס נסתר. אבל הם מודים עליו בשירה בדיוק כמו שהודו בים סוף. מודים על הנס הנסתר בשירה, הנס הכי נסתר שהיה בשירה, כמו הנס הכי גלוי שהיה בשירה. זה מאוד קשור אלינו, כי אנחנו חיים בדור של ניסים הכי נסתרים, אבל הכי גדולים שיש. הכי גדולים שיש. אם אנחנו נדע לפתוח את העיניים, אנחנו נאמר שירת הים. אדירה. אני אגיד לכם איפה אני הייתי אומר. מול גבול לבנון. מה שקורה שם, שאויבינו הורגים אחד את השני, כל יום, כל היום, כבר כמה שנים, זה סיבה לשירת הים. שהלירה הלבנונית כבר לא שווה כלום. סוריה? 10 שנים. היא עכשיו מתפרקת, מתרסקת, החיזבאללה מתרסק, כל אויבינו שלנו מתרסקים. אני לא יכול להגיד, זה נס נסתר, אבל זה הסיפור. תודה על נס נסתר כמו שאתה מודה על נס גלוי. אנחנו מלאים נסים נסתרים כאלה. כן, טורקיה, זאת שפעם הייתה
המדינה שמשמיצה אותנו עד בלי סוף. אנחנו זוכרים כולנו מהמרמרה. היום הלירה הטורקית כבר לא שווה את הנייר שהיא מודפסת עליו. והיום הטורקים מחזרים אחרינו. אתה אומר, ריבונו של עולם, איזה ניסים אתה עושה? והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלעייך, יסיס עלייך אלוהייך, כי מסוס חתן על קלה. זה הסיפור של פרשת חוקת, שהוא סיפור משנת ה-40, שהוא הסיפור שבעקבות השירה שלו, בעקבות ההכרה, ההבנה, בכך שהשם עושה לנו ניסים נסתרים כאלה גדולים, בעקבותיו זכינו ונכנסו לארץ ישראל, וגם בדורנו. כשנודה להשם על הניסים הנסתרים שעושה לנו, יפתחו לנו השערים הבאים בתהליך גאולתם של ישראל. נזכה ונחיה ונראה. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.